שלום לכולם, היום אנחנו נלמד על פולינום טיילור, ולפני כן הרשו לי להציג בפניכם את חברי הטוב ילי. ילי, תגיד שלום לכולם. ילי, תגיד שלום לכולם. ילי, למה אתה לא מדבר כמו בן אדם? המסכה מפריעה לך. שלום לכולם. שלום ילי, תודה רבה שהצטרפת אלינו, אבל בבקשה, אם אתה בלי מסכה, תשמור מרחק 2 מטר. אוקיי, אני מניח שזה מספיק טוב. אז היום אנחנו נלמד על פולינום טיילור. ילי, אתה יכול להגיד פולינום טיילור? פולינום טיילור. לא פולינום טיילור, פולינום טיילור. פולינום טיילור. פולינום טיילור. פולינום טיילור. אוקיי, אני מניח שאנחנו נסתפק בזה. אז ניתן הקדמה קצרה לגבי פולינום טיילור. קודם כל, אנחנו למדנו על כל מיני פונקציות. למדנו על שורש x, ולמדנו על האקספוננט e ב-x, ולמדנו כמובן על הלוגריתמים, ולמדנו על הפונקציות הטריגונומטריות והפונקציות הטריגונומטריות ההפוכות, למשל arc tan x. ילי, אתה למדת על ארק טן x? לא, לא למדתי. לא ראית את ארק טנגנס x? ראיתי, לא למדתי. אוקיי, אנחנו רוצים לחשב את הערכים של הפונקציות האלה, כן? למדנו על ההגדרות שלהם, אבל אנחנו לא יודעים באמת לחשב אותם. ילי, אתה יודע למשל לחשב סינוס של 1? כן. איך אתה מחשב את סינוס של 1? קוסיו. אוקיי, אבל מה מחשבון קאסי עושה? לא יודע, לא למדתי תור לחשבונאות. אוקיי, אז למי מכם שכן מעניין ורוצה להבין מה המחשבון עושה, אז זה בדיוק מה שאנחנו הולכים ללמוד עליו היום בפולינום טיילור. אני אזכיר בקצרה מה זה פולינום בכלל. אז פולינום הוא פונקציה מהצורה a0 ועוד a1x ועוד a2x בריבוע עד anx בחזקת n. זה פולינום. מה מיוחד בפולינום? בפולינום, בשביל לחשב אותו, איזה פעולות אנחנו צריכים? סך הכל פעולות החשבון, אוקיי? חיבור, כפל, ומה זה חזקה שלמה? x בריבוע זה גם כפל, x כפול x. אז סך הכל פולינומים אנחנו כן יודעים לחשב גם בלי קאסיו. אוקיי, אז השאלה הבאה שלנו, האם הפונקציות שאנחנו מכירים, האם יש איזשהו סיכוי שהם בעצם פולינומים? ילי, מה אתה אומר? מה אתה רוצה, יוני? הרגע קונטי. אוקיי, ילי לא הולך לשתף איתנו פעולה בקרוב, אבל השאלה האם יש סיכוי שהפונקציות האלה שוות לפולינומים. ושוב, למה? אם למשל נגלה שסינוס x היא פולינום מסוים, אז אנחנו יודעים לחשב את הערכים של סינוס x, פשוט נציב באותו הפולינום. אוקיי? אז בואו נבדוק. נשאל למשל האם יש סיכוי ש-e ב-x הוא בעצם פולינום. מעניין מאוד. ילי, אל תפריע לי בבקשה. אתה לא עוזר מילא? לא להפריע. אז נניח ש-e ב-x היה פולינום. כלומר, e ב-x שווה ל-a0 ועוד a1x ועוד עד anx ב-n. בואו ננסה להבין מה עשוי להשתבש פה. יש לי רעיון. יש לך רעיון, ילי? אתה רוצה לעזור? כן. מה נעשה? נגזור! כל הכבוד, ילי, רעיון מצוין, חשבת עליו לבד, אני מאוד גאה בך. נגזור. מה יקרה כשנגזור? צד שמאל נשאר לנו e ב-x, כי הנגזרת של e ב-x היא e ב-x, ומצד ימין יש לנו a1 ועוד פעמיים a2x ועוד עד nanx ב-n פחות 1. אוקיי, אז מה גילינו בינתיים? שאם e ב-x הוא פולינום, הוא גם שווה לנגזרת של אותה הפולינום, של אותו הפולינום, סליחה. האם זה עוזר לנו? מה נעשה הלאה? יש לי רעיון. מה הרעיון שלך, אלי? נגזור! נגזור שוב ושוב ושוב ושוב. יהיה לי צודק. ומה יקרה? מצד שמאל תמיד
יישאר היא ב-X. אבל מצד ימין, מה יקרה אחרי שנגזור מספיק פעמים? נגיע ל-0, וזו סתירה. ואותו סוג של טיעון יעבוד לגבי כל הפונקציות שאנחנו מכירים, כי אם גוזרים אותם הרבה פעמים, לעולם לא מתאפסות. אבל פולינום תמיד מתאפס. אז מה גילינו עד עכשיו, וזה טיפה מבאס? לא יכול להיות שהפונקציות האלה הם פולינומים. אבל מה אנחנו בכל זאת הולכים ללמוד בסרטון? שאפילו שהן לא ממש שוות לפולינומים, אנחנו יכולים להתקרב אליהן באמצעות פולינומים. ונלמד את זה לא רק היום, אלא במשך כמה סרטונים, אבל היום נתחיל, נניח את היסודות לרעיון הזה, שנקרא פולינום טיילור. פולינום טיילור. פולינום טיילור. בואו נשחק בנדמה לי, ונניח שהיא ב-X באמת היה שווה לפולינום ממעלה 3. כאמור, זה לא באמת נכון, לא ייתכן שיש פה שוויון אמיתי, אבל נניח שהיה שוויון. בואו נראה אם אנחנו יכולים למצוא מי הפולינום הזה. זה נורא טיפשי מה שאני עושה, שוב אני מדגיש, אני מניח משהו שהוא שקרי, ואני מנסה להשיג עליו נתונים. זה מוזר, אבל אתם תראו שמתוך הנתונים שאני אשיג, אני אראה שאומנם, כמובן, אני לא אקבל פולינום שבאמת שווה ל-E ב-X, אבל אני כן אקבל פולינום שלא רחוק מ-E ב-X. אוקיי? אז למישהו יש רעיון, מה אני אעשה דבר ראשון בשביל למצוא את המקדמים? נגזור! לא יהיה לי, זה לא מה שאנחנו נעשה עכשיו. דבר ראשון, אנחנו נציב 0. למה זה יעזור לנו להציב 0? כי זה מאפס כמעט את כל הפולינום. אז מצד שמאל, E ב-0 זה בעצם 1, ומצד ימין נשאר לנו A0. כלומר, אנחנו יכולים לעדכן את הפולינום הזה, אם באמת היה פולינום כזה, כאן רשום 1. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, מה נעשה עכשיו? ליאלי הפעם אין רעיון, אז לי יש רעיון, נגזור. אז נגזור ונקבל ש-E ב-X שווה ל-A1 ועוד פעמיים A2, X סליחה, ועוד 3 פעמים A3, X בריבוע. מה אני יכול לעשות עכשיו? להוציא 0. נכון יאלי, נציב שוב 0, כל אלה יתאפסו, ומה נשאר לנו? ש-1 שווה ל-A1. אז גם A1 פה, נשתמש במחק, אז גם A1 שווה 1, אוקיי? מה נעשה הלאה? שוב נגזור. נגזור את הביטוי הזה. E ב-X. פה תמיד מקבלים E ב-X, בגלל זה בחרתי בדוגמה הזו. ומצד ימין נקבל 2A2 ועוד 3 כפול 2, 3 עצרת בעצם, A3X. שוב נציב 0, זה מתאפס, אבל הפעם קיבלנו פעמיים A2. זאת אומרת, 1 שווה לפעמיים A2, A2 הוא חצי. אוקיי, מה נעשה עכשיו? שוב נגזור. E ב-X שווה ל-3 עצרת כפול A3, זה מה שנותר לנו בגזירה הזו. אנחנו מציבים שוב 0, ואנחנו מקבלים ש-1 שווה ל-3 עצרת כפול A3, ולכן A3 הוא 1 חלקי 3 עצרת. עכשיו חלקכם יגידו, למה הצבת 0? הרי זה קבוע, יכולת להציב מה שאתה רוצה. אז אתם צודקים, זה נובע מזה ש-E ב-X הוא לא באמת שווה לפולינום. בהמשך, כשנלמד על טורי טיילור, אנחנו נבין שבעצם יש פה עוד אינסוף ביטויים שלעולם לא נעלמים. אוקיי? אבל אנחנו, שמניחים שקר, קורים דברים מוזרים. ובכל מקרה קיבלנו איזושהי נוסחה פה. קיבלנו נוסחה, אני ארשום אותה בפשטות. E ב-X לכאורה שווה ל-1 ועוד X ועוד X בריבוע חלקי 2 ועוד X בשלישית חלקי 6. אז כמובן זה לא באמת שוויון אמיתי, אבל בואו ננסה להציב פה מספרים. למשל, אם נציב X שווה חצי, נקבל ש-E בחצי, שזה בעצם שורש E, שווה ל-1 ועוד חצי ועוד שמינית
ועוד 1 חלקי 48. אז מה קיבלנו עד עכשיו? קיבלנו ששורש E לכאורה שווה ל-79 חלקי 48, אז עשיתי מכנה משותף, וזה בדיוק של 3 ספרות, זה 1.646, ולעומת זאת שורש E בקירוב של 3 ספרות. איך חישבנו את זה, כן? זה מה שאנחנו לומדים בדיוק, אבל השתמשתי כרגע בקסיו, כמו שיהיה לי הציעו. ויש לנו בדיוק של 3 ספרות, זה 1.649. אז קודם כל אנחנו רואים שזה לא באמת שווה, אבל מצד שני, זה קירוב לא רע בכלל. אוקיי? אז זה מה שהשגנו בינתיים, ועכשיו אנחנו רוצים את התהליך הזה שעשינו ספציפית ל-E ב-X, להציג באופן כללי. אז נחזור על התהליך באופן כללי. אנחנו רוצים להציג פונקציה כפולינום, מה שאנחנו מחפשים זה המקדמים, נכון, המקדמים. אז נרשום fx שווה ל-a0 ועוד a1x ועוד a2x בריבוע וכולי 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 עד איזשהו גובה, דרגה כלומר, ואנחנו רוצים להתחיל לחשב את המקדמים. אז אם נציב 0 כמו מקודם, נקבל ש-f של 0 זה בדיוק a0. אוקיי? מה הדבר הבא שאנחנו עושים? נגזור! אז באמת אנחנו נגזור ונקבל ש-f tag x שווה ל-a1 ועוד פעמיים a2x ועוד 3a3x בריבוע וכולי וכולי וכולי. נציב שוב 0 ונקבל ש-f tag 0 שווה ל-a1. ב-e ב-x לא ראינו את זה, כי כל הזמן הנגזרות נשארו e ב-x. בפונקציה כללית זה הפונקציה, אחרי זה הנגזרת שלה, ונגזור פעם נוספת נקבל את הנגזרת השנייה. רגע, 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 כן ילי? מה קורה אם הפונקציה אינה גזירה? אז אתה צודק מאוד ילי, וילי יסב את תשומת ליבנו להערה חשובה שצריך לשים לב פה. כל הנושא הזה מניח שהפונקציה גזירה. אם הפונקציה לא גזירה, אנחנו לא יכולים להשתמש או להגדיר את פולינום טיילור. אוקיי? אז בכל זאת נמשיך הלאה, נגזור פעם שנייה. מה תהיה הנגזרת השנייה? אז 2a2 נותר לנו, ומה קורה פה? 2 יורד לפה, 2 כפול 3 זה 3 עצרת, כן? 2 כפול 3, a3x. מה יהיה הביטוי הבא? תחשבו, הרי פה היה 4a4x בשלישית, אז יהיה 3 כפול 4a4x בריבוע, כן? בנגזרת הבאה גם ה-2 ירד, ובגלל זה יש לנו את ההתנהגות של העצרת במקדמים. אנחנו נציב פה שוב 0 ונקבל ש-f תגיים 0 חלקי 2 שווה ל-a2. והייתי אומר שאפשר להמשיך ככה להוכיח באינדוקציה, אבל קשה לי לדבר פה על הוכחות, כי מראש אני יוצא מנקודת הנחה שגויה שהפונקציה שווה לפולינום. כשנדבר על טורי טיילור נעשה הוכחות מדויקות. אני לא יכול לחכות ילי. בבקשה ממך. אז אתה מוריד את המורל של הסטודנטים. בכל מקרה, אז אני לא אדבר על הוכחה מדויקת, אבל אפשר להמשיך ככה ולהבין לפחות לכרגע שהנוסחה הכללית למקדם היא הדבר הבא. אז מקדם טיילור AN שווה לנגזרת ה-Nית, שימו לב לביטוי חדש, כשאני רושם N בסוגריים אני מתכוון לנגזרת ה-Nית. אם N שווה 0 זה הפונקציה עצמה, אם N שווה 1 זה F tag, n שווה 2, f תגיים וכן הלאה. אז אני לוקח את הנגזרת ה-n-ית אחרי שגזרתי n פעמים, מציב בזה 0, אבל תזכרו שמצד ימין יש לי את ה-n עצרת שצריך לחלק בו, חלקי n עצרת. זה מקדם טיילור, מקדם טיילור מסדר n. ומהו פולינום טיילור? הוא הפולינום שאלה המקדמים שלו. בואו נרשום את זה. אז פולינום טיילור מסדר n של הפונקציה f סביב 0, לא למדנו כרגע שום דבר אחר מאשר סביב 0, אני אעיר גם שסביב 0 זה נקרא גם פולינום מקלורן,
בהמשך בסרטונים הבאים גם נלמד שאפשר את אותו תהליך לעשות מסביב לנקודות אחרות ונבין מה זה אומר, אבל הסימון שלנו יהיה כזה. אז כרגע אני כבר אומר שזה סביב 0, ומה אמרנו שזה? A0, מהו A0? F של 0 ועוד A1X, F טאג של 0, X ועוד A2X בריבוע, המקדם טיילור השני כפול X בריבוע וכולי וכולי עד המקדם ה-N של X ב-N. אוקיי, אז זה פולינום טיילור. האם פולינום טיילור קרוב לפונקציה? מה דעתך, ילי? כן, אחרת לא הייתה חרטטה, זה סרטון שלם. אז יש משהו בדבריו שילי, אבל עדיין זה לא נכון. פולינום טיילור לא בהכרח קרוב לפונקציה. אנחנו נלמד באיזה תנאים ועד כמה קרוב הוא יהיה. המון פעמים הוא באמת קרוב, וכמו שלי אומר, אחרת לא הייתי מחרטט על זה סרטון שלם, וזה באמת נושא מאוד חשוב, אבל לא מובטח שפולינום טיילור יהיה באמת קרוב. ולסיום, בואו נעשה עוד דוגמה אחת לפולינום טיילור של הפונקציה סינוס X. סבבה, אלי? סגור. סממה? סגור. נביט בפונקציה F של X שווה לסינוס X, ובגלל שפולינום טיילור מופיעות הנגזרות, דבר ראשון אני אחשב פה בצד את כל הנגזרות, ואחרי זה נציב אותם בתור המקדמים. אז הנגזרת הראשונה היא כמובן קוסינוס X, הנגזרת השנייה היא מינוס סינוס X, הנגזרת השלישית היא מינוס קוסינוס X, ונגיד עד הנגזרת הרביעית מגיעה, היא שוב חוזרת להיות סינוס X, ובפונקציה הזו יש לנו איזושהי מחזוריות. אז עכשיו, מהו פולינום טיילור מסדר 4 של הפונקציה סינוס, כאמור סביב 0, למרות שלא למדנו שום דבר אחר עדיין? אז מה זה שווה? אני צריך להציב. אז מי הוא ה-A0? A0 הוא הפונקציה הנקודה 0. מפה גם אגב הסביב 0, כן? אז באמת הפונקציה בנקודה 0, מה זה הפונקציה בנקודה 0? סינוס של 0 זה 0, אז אני לא צריך לרשום אותו. ועוד A1 כפול X, אבל מה זה A1? זה F טאג של 0, F טאג של 0 זה 1, אז יש לנו פה X, אוקיי? ועוד A2, F טאגיים של 0 חלקי 2, זה שוב 0, אני לא רושם אותו. ועוד F, הנגזרת השלישית ב-0, זה מינוס 1, אבל לא לשכוח לחלק ב-3 עצרת, אז זה מינוס 1 חלקי 3 עצרת X בשלישית, ושוב הנגזרת הרביעית ב-0 היא 0. כלומר, פולינום טיילור מסדר 4 הוא בעצם פולינום מדרגה 3. למה? כי המקדם של X ברביעית יתאפס. אז זה הפולינום טיילור מסדר 4 של פונקציית הסינוס, ובואו נראה עד כמה הוא קרוב לסינוס. אז אנחנו שואלים האם סינוס X, מקודם רשמנו שווה, אנחנו לא יודעים שזה לא שווה, אז עד כמה הוא קרוב ל-X פחות X בשלישית חלקי 3 עצרת. בואו נציב למשל 1, סינוס 1, ומצד ימין נציב 1 גם, סליחה, זה 1 מינוס שישית, זה 5 שישיות. אוקיי, מיד אנחנו נציב במחשבון, אני אתן למומחי הקסיו פה להציב במחשבון ונראה אם זה נכון. אבל לפני כן, מה זה סינוס של 100 לפי הדבר הזה? אז זה 100 פחות, מה זה 100 בשלישית? מיליון פחות מיליון חלקי 6. אז פה אפילו בעין אנחנו יכולים לראות שזה לא נכון, כן? הרי סינוס הוא חסום בין מינוס 1 ל-1, אז אם ישאלו אותי מה זה סינוס ואני אגיד מספר כלשהו בין מינוס 1 ל-1, זה יהיה קירוב הרבה יותר טוב ממה שקורה פה. אז אנחנו רואים שטיילור לא תמיד מבטיח לנו שזה יהיה קרוב, אנחנו צריכים לראות באיזה תנאים ועד כמה קרוב אנחנו יכולים להבטיח שזה יהיה. אז זה באמת ממש ממש לא קרוב, לא צריך אפילו מחשבון בשביל זה. אז חזרנו והצבנו במחשבון, אני קודם כל הצבתי 5 חלקי 6 וקיבלתי 0.833333, ויאלי הציב במחשבון את סינוס 1. יאלי, מה יצא לך? 0.017. אתה בטוח? כן? איך זה יכול להיות? זה אמור להיות כן דומה.
זה מה שיוצא. יש לי רעיון מה קרה פה. יכול להיות ששכחת להעביר לרדיאנים? אוקיי, אז עכשיו ברצינות. פונקציית הסינוס היא פונקציה ברדיאנים. מעלות זה איזושהי המצאה של בני אדם. כשאנחנו אומרים שהנגזרת של סינוס היא קוסינוס, זה כאשר ציר ה-X נמדד ברדיאנים. ולכן קירוב טיילור שמסתמך על הנגזרות של סינוס, הוא מדבר על פונקציית הסינוס ברדיאנים, הפונקציה שהנגזרת שלה היא באמת קוסינוס. ילי, אתה יכול להציב במחשבון ברדיאנים? לא צריך לחשוב, אני אעשה הראש. נעשה זה, נקפוץ ברגל אחת, נזכור את החמש, אוקי קוקי. כן, יוצא לי 0.84 בערך, 0.84. אז באמת אנחנו רואים שזה לא רחוק בכלל, כשהצבנו 100 לא היינו קרובים בכלל. וזו ההקדמה שלנו לגבי פולינומי טיילור, אני מקווה שנהנתם. מה איתך ילי, אתה נהנת? חברים שלי אין יוקיור, אני אעשה סרטון מתמטיקה. אז יהיה לי קצת עצוב, אני מקווה שאתם נהנים יותר, נתראה בסרטון הבא.